היי, היה לי ממש כיף איתך אתמול בדייט. אני ממש אשמח לראות אותך שוב, אם זורם. יש מסעדה טבעונית טובה לא רחוק, אני זוכר שאת אוכלת טבעוני. אני עשייה, עליי. וואלה, ממש שמח שיצאנו. נראה לי יש פה פוטנציאל למשהו טוב. מזל טוב, יא אחות. שרק יהיה לך טוב, ושרק תצליחי בחיים. את חברה הכי, הכי טובה שיש. ואת סולמית שלי. חבל שאת לא גבר. אוהבת אותך פוראבר, יפה שלי. נון בית. תופנית הלוז, כי יש לנו שני כרטיסים לקרפטוס עליי מתנה. תנקס. בייב. אני וגם זה מחכים לך כשתחזור מהמשרד. לא, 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 לא יצא. אני אגיע לך מאוחר ממש. רק. נמאס לכם עם מערכות יחסים חד צדדיות? עם הכלבים שלנו זה אף פעם לא חד צדדי. זה הדדי. תנו לחיות לחיות. איתכם.